encender dos candelas. Estamos adentro de la cueva donde haya sepulcro, descanso eterno, Rabí Gilel Azaken, y a partir de ahora empezamos nuestro Seder Be'ezrat Hashem. A ver, ¿qué podemos sostener el teléfono? Problema extra. Este es el primer experimento de este tipo que hacemos. Van a saber disculpar. Nuestra impericia para ello, pero desde la ocasión. Entonces, Javerim, estamos aquí y vamos a empezar con nuestro Seder diciendo algunos pesukim, algunos versos del libro de Teilim, concretamente los versos correspondientes a las letras de Hilel en el Teilim 119, Kufiutet. Y a continuación vamos a pasar al Tikkun propiamente dicho. Horeini Adonai derech hukecha ve'etzrena ekev, avineini ve'etzra torotecha ve'shmerena b'chol lev, adricheini binti mitzvotecha kivo chafatzti, at libi el oedotecha ve'al elbatza, aver ma'inai mer'ot shav, idrachecha chayeini, הקם לעבדך אמרתך אשר לראתך, העבר חרפתי אשר יגורתי כי משפטיך טובים, הנה תאבתי לפיקודך בצדקתך, בצדקתך חיי מי. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך כוננת ארץ ותעמוד, משפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, לולי תורתך שעה שבועי אז עבדתי בעוני, לעולם לא אשכח פיקודיך כי ומחיתני, לך אני הושיעני, כי פיקודיך דרשתי, לי קיבור רשעים לעבדי מעדותיך אתבונן, לכל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך כוננת ארץ ותעמוד, ומשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, לולי תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני, לעולם לא אשכח פיקודיך כי במחיתני, לך אני הושיעני כי פיקודיך דרשתי, לקיבור רשעים לעבדי מעדותיך אתבונן. כל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. בזכות דל צביק, כי aquí está no solo Hilel HaZaken, sino también varios de sus discípulos. En honor de todos ellos, Be'ezrat Hashem, ahora vamos a proceder a hacer una tefilá ante Kadosh Baruj Hu por el zhut del tzadik y para pedir que cada uno de los tzadikim aquí, comandados por el maestro de todos, Rabí Hilel HaZaken, defensor de los Gerim, y quien buscó todo el tiempo la Dun Lhaf Zhut, buscar el modo de hallar el mérito en cada yehudí, en cada y toda sentencia negativa que pesare sobre él, por mérito de él, vamos a pedir a Kadosh Baruj Hu que así obre con piedad y misericordia sobre nosotros. ראו אתה כי אני הנהו ואין אלוהים עימדי, אני עמיד ואחיה מחצתי ואני ארפה ואין מידי מציל, כי עשה אל שמיים ידי ואמרתי חי אנוכי לעולם, אם שרתי ברק חרבי ותוחז במשפט ידי, אשיב נקם לצרי למשנאי ישלם,
שקיר חיצי מדם וחרבי תאכל בשר מדם חלל ושביה ראש פרעות אויב הרנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב לצרה וכיפר אדמתו עמו אדוני ממית ומחיה מוריד שאול ויעל אדוני מוריש ומעשיר משפיל אף מרומם מקים מעפר דל מאשפות ירים אביון להושיב עם נביבים וכי סחבוב ינחילם אדוני מצוקי ארץ וישת עליהם תבל רגלי חסידיו ישמורו רשעים בחושך ידם הוא לא בכוח יגבר איש אדוני יחתו מריביו עליו בשמיים ירעם אדוני ידין אפסי ארץ ויתן עוז למלכו וירם קרן משיחו יומתך הנבלתי יקומון הקיצורנו שוכני אפר כי תל אורות תליך וארץ רפאים תפיל אז תתענג על אדוני וירכבתיך על במותי ארץ ואכלתיך נחלת יעקב אביך כי פי אדוני דיבר לכן הנה בא ואמרת עליהם כה אמר אדוני אלוהים הנה אני פותח את קברותיכם ועליתי אתכם מקברותיכם עמי והבאתי אתכם אל אדמת ישראל ידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם ועלותי אתכם מקברותיכם עמי ונתתי רוחי בכם וחיתם והלכתי אתכם על אדמתכם ואתם כי אני אדוני דיברתי ועשיתי נאום אדוני מאל כמוך נושא עוון ויובר על פשע לשארית נחלתו לא החזיק לעד אפו כי חפץ חסד הוא ישוב ירחמנו יכבוש עוונותינו ותשליך במצולות ים כל חטאותם תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם שם יחוד קדשו ברכו שכינתאי בדחילו רחימו ורחימו דחילו ליחד השם הוויה ברוך הוא אותיות יוד עם ה' בבב עם ה' על ידי השפע האין סוף ברוך הוא המשפיע בהם ומייחדם על ידי האות אמיר ונעלם בייחוד השלים בשם כל ישראל ואלה כמה שכינת מהעפרה ולעילוי שכינת עוזיין ולעילוי נפש רוח נשמה חיה יחידה של רבי הלל הזקן ותלמידיו זכרם לברכה שוכבים פה הרי היא לומד בשבח הצדקים יהיה רצון שעל ידי לימוד שאני לומד עם השך נחת רוח להצדיק הזה להצדיקים האלו הקבורים פה והינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אמר רבינו יצחק לוי אשכנזי ז"ל הנה אין ספק שלא ידמה האדם כי הצדיקים בפטירתם ויודם שוכני עפר בתהילים מן העבודה והאיחוד חס ושלום הם מייחדים תמיד בסוד נפשם ורוחם ונשמתם העולות למעלה מייחדים חוכמה עם בינה בסוד נשמתם.